לכולם, אז הרבה זמן מצאתי לכם סרטונים, אז היום אנחנו נוסעים לצפון, אנחנו יושבים לפני 3 ימים, וכולם מתארגנים בבית, אז ציימתי לכם פה בחוץ, ולפני שנתחיל בסרטון, אל תשכחו אתם לייק בסרטון, להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. סליחה, ובאתי נוסעים לפעמון, פשוט אני מבולבלת כי רצינו לעשות את הצפון, אבל בגלל המלחמה וכל המצב, אז אנחנו נוסעים לפעמון, אז עכשיו נתחיל בסרטון. טוב, כולנו מאורגנים, אנחנו לובשים בגדים חורפיים, פשוט ליעדים הקטנים יותר, לא קנינו משהו חורפי, רגע שניה נדע לשיחה, אבל רגע, לא קנינו משהו חורפי בגלל שאיניים, וגם לא מצאנו משהו, אז נקנה להם שם, ומתקשרים אליי, אז נענה עליהם. טוב, אז נתחיל וניפגש איתכם שם, במלון. טוב, אז הגענו. הגענו נסיעה של 3 שעות, כן? עכשיו אנחנו נכנסים. איך החדר נראה מעניין. כן, הנה עכשיו ניכנס. וואו. הנה אני אעשה להם, אני אסביר להם, גם אני אעשה לעצמי סיור, כי גם אני לא יודעת איך זה יראה. אוקיי, זה הסלון. וואי, קיבלנו חתולה במתנה. אוקיי. את בטוחה? חתול שלנו, אנחנו לוקחים אותו. כן. אוקיי, אז זה המטבח, ממש יפה שתהיו. רגע, מה זה? כאן אני ועומר ישנים, אבל הביאו לנו רק קצת כמו כאן, פשוט מה שנעשה עם הילדים, כי אנחנו 6 משפחה, כן? אז מה שנעשה איתם, הם ישנו ביחד. עכשיו גיליתי, אנחנו כאילו גם נקנה דברים חורפיים, כי ממש קר, וגם גיליתי שיש כאן דברים, אז נוכל לשים, וזהו, ואנחנו תכף נצא, נאכל משהו, וזהו. מה? וזה הבחוץ שלנו, הוא ממש קר פה, אני חייבת להיכנס. אנחנו נאכל פה משהו, נראה מה יש, והם יאכלו, ואז נצא קצת לקור, כמו שאומרים. אז אני חיממתי את תפוחי אדמה ועוף, שיספיק לכולם. זה דווקא כל כך ממש קצר, ואנחנו קצת נצא. טוב, אז עכשיו אנחנו כאילו הכנתי להם, ועכשיו אנחנו נאכל את זה. ואז אנחנו כבר מאורגנים, אז אנחנו כבר נצא, וזהו, ניפגש שם. ניפגש. טוב, מסתבר אנחנו רוצים לבוא להחליק, אבל מסתבר שנגמרו כל הבגדים לזה של ההחלקה, אז אי אפשר לשחק, אבל מה שכן, נאכל פה קרפים, ואז נלך לאיזשהו משהו, שכחתי איך זה נקרא, ונלך אליו. טוב, הזמנו, מכינים לנו, ונעדכן שיגיענו. הקרפים גם הילדים אמרו לי שהם רוצים באמצע הקרפים לראות אותם מחליקים, אז גם אני אצלם לכם והכל, וכן. מה זה רעש הזה? לא יודעת, נראה לי שהשלג. הגיע קרפים. טוב, אז מה שכן, הגיע קרפים, ואוי, רגע, איפה הקרפ שלי? טוב, אכלתי אותו כבר, ולמי אסור להתחיל עם שכוחה עכשיו, בקור הזה, אני לא חשבתי שכוחן, ואוכלים קרבים, אני לא אכלתי את שלי, לא אכלתי לחכות, הייתי רעבה בטרף, וניפגש איפה שנהיה, אפשר עכשיו לראות עכשיו, כן. באמצע האוכל. כן, אז חתכתי לפרטים, תוכלי, ואנחנו נאכל שם. מה זה, כולם נשים את השבוע? כן. רגע, בואי תנחים אותי רגע. טוב, אז אנחנו עכשיו נראה את הקרח, בואו גם תראו. טוב, אז אנחנו בסוף יושבים כאן לראות, כי יותר נוח, ועכשיו אתם תראו איך הם עושים. טוב, עשינו תחרות, כבר הגענו פה, פשוט לא היה לי זמן לצלם, ואני מקום ראשון, כמו שאתם רואים, אני מקום שני, והוא מקום שלישי, אני מקום שלישי, כן? והיא רביעית, אני חמישית והוא שישי, ועכשיו אנחנו תכף לילה, אנחנו עכשיו קצת נראה מה נעשה ונעדכן.
טוב, שמענו את הבחור הזה שם, והוא אמר שזה סגור, אז אנחנו עכשיו נלך לאיזשהו מקום ונעדכן. טוב, אז אני עכשיו אגיד, אנחנו עכשיו הגענו למקום הזה, יש פה ספא, אנחנו נראה לי נעשה פה ספא, לא נראה מה יש פה. אם אתם שואלים למה יש פה בגדי ים, כי יש פה ג'קוזי, אני רגע מראה להם משהו. יש פה ג'קוזי, תכף נראה לי מלא פה המקום. יש פה כאלה של חיות ואפשר להיכנס רק עם הגל שלהם. ואפשר לאמץ פה איזשהו מישהו, וכנראה נאמץ, אנחנו נסתכל ונראה. ואני עושה ספא, אני אכנס לג'קוזי, אני אעשה פה את הכל. וכנראה כולם עשו פה את הכל, ונעדכן. טוב, אז אנחנו נגיד להם שיש כאן. אמא שלי נתיים עושה את הספא, אנחנו נכנסים לג'קוזי. ונתקוד לכם בג'קוזי, כי בספא היא לא יכולה לצלם. אז תחילה הספא וזהו. לא רגע. זה בריכה קטנה של ילדים. וכל אלה זה הג'קוזי, ועכשיו אנחנו בג'קוזי, ואנחנו תכף נפסיק לציין, וכנראה נעשה לכם פעמים, אבל אנחנו די נציין עד שנגיע למלון. מאז, רגע שנייה, אני אוריד את הדברים. מאז שהיינו בספא עבר כזה חצי שעה, והייתי בספא חצי שעה, ועוד 5 דקות נאמר לי, פשוט אני קמתי כדי להגיד לכם את זה, והם שם כבר בגלשנים והכל, הם כבר עושים את הטיול, ואני תכף באה אליהם. וזהו, אז עכשיו אני מתחילה ויבואו אליי עוד כמה דקות. טוב, אנחנו אימצנו את החיות האלה והסתובבנו, ועכשיו אנחנו נחזור הביתה, נעשה בגדים להתלבש, ואמא שלנו הלכה רגע לשירותים, היא כבר הייתה איתנו, אנחנו פה כבר איזה שעתיים וזה, והיא תכף תחזור לשירותים ונעדכן אתכם שנהיה במלון. כבר הגענו הביתה, אנחנו מתארגנים לשינה, פה אנחנו לא ארוחת ערב, עשינו הכל, הם התלבשו ונלך לישון, ועכשיו ממש מאוחר בלילה, 12:30, ועכשיו נתארגן לשינה, כן. הכל לשפוע, וזה לא נוח לשנה. אפשר, אולי נתקדם בזה. לישון, כן.